שמה זה מתחיל. שים שלם טוב וברוכו, חיים חיים וחסד ורחמים, עולני ועל כל ישראל עמכו, ברוכנו וניקלו נקח יחד בו פונחו, כי באור פונחו נוסעתו לניעד ולא יהיה נטור אז חיים ויהב. אז כן, אנחנו מיד אחרי ברכת הכהנים הראשונה של תפילת שחרית בכל שנה. המעמד הזה מרגש מחדש, אנשים עומדים פה על הגגות, על המרפסות, הרחבה העליונה והתחתונה מלאה עד אפס מקום. כאמור, גם בתפילת מוסף בשעה 10:30 תתקיים ברכת הכהנים השנייה להיום, וגם ביום רביעי שתי ברכות כהנים נוספות יהיו. בינתיים אנחנו נחזיר את השידור אליכם, עדן ועודד, אתם מהחורבה, אנחנו כאן מרחבת הכותל המערבי.